הרב סייעתא דשמיא, יש דבר מאוד מעניין. בחז"ל כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם שיצא מהארץ, אל הארץ אשר אראך. אברהם היה לו תמיהה גדולה, אמר ריבונו של עולם, איך אני אצא מההורים, צריך לכבד את ההורים, לפעול לכיבוד הורים. נכון, באמת שאברהם לא מצווה עדיין בתלמוד תורה ולא במצוות התורה, אבל בכל זאת, מה יגידו העולם? יגידו, עזב את אבא שלו זקן, הלך לטייל, לעשות סיור בכל העולם, כן? מה עם האבא שלו? כך אומר המדרש. כלומר, הייתה תמה גדולה, מה יאמרו? מה יאמרו? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, לאחר לא הייתי אומר את זה. לאחר לא הייתי אומר את זה, אבל לך אני אומר את זה. אותך אני פותר. וכי יש מישהו שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אותך אני פותר משמירת שבת? מה זה אותך אני פותר? הרי מה נפשך? אם אברהם פטור מתלמוד תורה, פטור מכל מצוות התורה, אז מה נפקא מינה? מה הטענה שלו בכלל? ואם באמת הוא כן חייב, כלומר שקדוש ברוך הוא לשיטתו, אומר לו, אתה באמת חייב, אז מה זה אותך אני פותר? אחי אברהם ישמור שבת, יגיד לו, אותך אני פותר, אל תשמור שבת. מה זה אותך אני פותר? או אתה חייב, או אתה לא חייב. אדם הגדול בענקים, אברהם אמרו, אדם הגדול בענקים, הוא היה צריך להיות דבר, אדם הראשון. כן. אדם הראשון, אבא לא היה לו. אדם, תרח. אבל זה תרח היה לו. כן. נו. אדם, הוא היה צריך להיות. היה צריך להיות. אמת, אמת, אתה צודק, אתה צודק, אבל כעת זה לא האדם הראשון, זה עכשיו אברהם, העולם מה יגידו, אבל העולם מדברים עליו עדיין, העולם מדבר, העולם לא יודע את החשבונות, אדם הראשון, לא אדם הראשון, אם תראה, בן עזב את אבא שלו, שלא לעזוב את האבא. אין ביטוח לאומי, מפרד הבן, כן. טוב, אלה רשעים, רוצים לחסוך כסף. אלה לא הכוונה שלהם, טוב, הם רוצים לחסוך כסף, זה הכוונה שלהם. אם הייתם פה עושים את זה, הייתי אומר, עושים את זה לצורך. שם הגויים עושים את זה לחסוך כסף, לא בשביל מצוות. יש לך כוח, לא בשביל מצוות. טוב, באמת השאלה היא שאלה. ראינו דבר כזה בעוד מקומות. אז אין לו אבא? אין אבא, לא אין אבא. אבל העולם מה אומרים? העולם מה אומר? העולם. אז יש לזה יסוד גדול, יסוד גדול, שנראה אותו בעזר השם, ננסה להוכיח אותו, שאנשים הגדולים, יש פעמים שבביטול שלהם זה מעין ביטולה זו קיומה. ביטולה זו קיומה. מה הפשט? מה הפשט? ביטולה זו קיומה. ביטולה זה קיומה, כלומר אדם שמבטל דבר, פעמים זה הקיום של הדבר, הקיום של הדבר. אז מה הפשט בזה באמת? שומע אבי שלמה, מה הפשט בזה? ביטולה זה קיומה, ביטולה זה קיומה. ראינו אצל שלמה המלך עליו השלום, כשהוא בנה את בית ראשון, אז באותו יום כיפור, שבוע לפני, אכלו ביום כיפור. שומע אבי שלמה, אכלו ביום כיפור. אכלו ביום כיפור. עשה 14 בחנוכת, 47 בחנוכת בית המקדש, אכלו ביום כיפור, ופחדו מאוד. פחדו מאוד. אולי חלילה, נגזר עליהם חז ושלום כרת, השם ירחם. פחדו מאוד. ואז באמת, יצא בזה כבר אמרה, אין לכם מה לדאוג, כולם, כל האנשים כתבו שמצאו עם טהורות שבאו לבתיהם, כלומר, והיה כמה מעשי ניסים גדולים שהיו, כשחזרו לבתיהם, ילדו זכרים באותה שנה וכולי וכולי, כלומר, יש כמה ראיות שבאמת הקדוש ברוך הוא לא כעס עליהם בכלל, וזה היה מצוין, מבחינת הקדוש ברוך הוא זה היה בסדר. מי הציווי זה? או, שמי הציווי. מי אמר להם לאכול ביום כיפור? שלמה החליט על עצמו לאכול? החליט על עצמו לאכול? תשובה היא סנהדרין. סנהדרין ישבו והחליטו שבאותו יום כיפור צריך לאכול. לכאורה פלא גדול. מה פתאום שהתירו סנהדרין לאכול בכיפור? זה לא היה בהיסטוריה דבר כזה? לא היה בהיסטוריה דבר כזה שיקומו סנהדרין ויגידו עכשיו שבת זו לא צריך לשמור אותה חלילה, שבת ישמור שמיועד, או כיפור,
אפשר לאכול, חיוב כרת. זה לא דרך בננה משהו, זה חיוב כרת, לא ראית, זה הכירת מצווה מן התורה, בקום ועשה. בקום ועשה, קומו לאכול, קומו לאכול. זה דבר מביא לנו הרעיון, מה שהיה באותו זמן, מביא לנו הרעיון, זה כוח אדיר, אדיר של הסנדרין, לעקום מצוות עשה מן התורה, כרת, כרת. עשה ולא תעשה, ונחרטה וכו'. איסור מלא, פלא פלאות, אין דבר כזה בהיסטוריה. שרבותינו בקום ועשה הכל חוץ מיום כיפור הזה. אין דבר כזה, יש עקירה בשבע תעשה. אבל בקום ועשה אין דבר כזה. זה פעם יחידית בהיסטוריה שהיה דבר כזה. מאיפה הכוח הזה? ולמה אמרו דבר כזה? מה הביא אותה? מה קרה? תטענו בכיפור, תחזרו למחרת לחגיגות. מה הבעיה? כיפור, כיפור. ונחזור אחרי זה, נשלים לך את היום הזה, נשלים את היום הזה אחר כך, אחרי כיפור. מה, אתה צריך שבעה ימים? נשלים לך איזה עוד יום נוסף. או אתה תראה את הכל אחרי סוכות, כמו שאומרים בו שמחה ושמחה, תראה את הכל אחרי סוכות וזהו. נעשה חנוכה בית המקדש אחרי סוכות, לא יפגע בו, לא כיפור, לא סוכות, לא כלום. מה ראו לבטל את כיפור? רואים מכאן יסוד גדול. רבותינו הסנהדרין, שהיו בעלי רוח הקודש, ידעו והבינו מה עם ישראל יכולים לקבל באותו הערה והשגה של גילוי שכינה, שכולם קיבלו גילוי שכינה באותו הקמת בית ראשון, מה הם יכולים לקבל? מה שכיפור לא יכול לתת להם. שמעו אותו. מה שכיפור לא יכול לתת להם. כלומר, ראו רבותינו, שומע רבי שלמה, תשמע דברים עמוקים מאוד. ראו רבותינו, כמה רוחניות, כמה קדושה יכולים לקבל באותה אכילה של כיפור. באותה אכילה של כיפור. למה? כי יש שם גילוי שכינה באותו מעמד שבינה בית המקדש, בית ראשון, היה שכינה גלויה שם. גילוי שכינה. גילוי שכינה היה. עד כדי כך שכתוב הגמרא, שדבקו שערים, לא רצו להיכנס, לא רצו לתת לספר להיכנס, מה מיד אמר שלמה המלך? שרו שערים אשריכם ויבוא מלך הכבוד. מלך הכבוד? בואו לבלוע אותו. מי זה מלך הכבוד? אתה מלך הכבוד? חשבו שהוא אומר, שלמה המלך מתכוון על עצמו. בואו שערים לבלוע אותו. שואל הגאון מבינה, מה זה? מתי שערים זזים? מה זה בואו לבלוע אותו? כלומר, זזו בואו לכיוון שלו, לבלוע אותו, לאכול אותו. מה, באמת הם זזו? והגאון מבינה, כן, כפשטו הם זזו. למה? בעיר כשיש מעמד גילוי שכינה, הדומם זז כאדם חי. אתם שומעים מה הגאון מבינה? באותו מעמד היה גילוי שכינה, כשיש גילוי שכינה, הדומם זז כאדם חי. אז השערים כפשטו, נעקרו במקום, בואו לכיוון שלמה, אמר, לא רבו, תעזרו אותי, לא עשיתי כלום. כוונתי מי הוא זה מלך הכבוד, השם צבקות, לא חס ושלום אני, תפתחו בשבילו את השערים, לא בשבילי. עד שהזכיר חזה דוד, אביו לא נכנס לזה כעת, בסוף נפתע. אז אנחנו רואים למעשה שיש הערה גדולה, אז גם הדומה מתחיל לזוז. גם הדומה מתחיל לזוז. ידעו רבותינו הסנהדרין, שאם יאכלו באותו יום כיפור, סעודה של מצווה, אכילה של מצווה, יקבלו הערה וגילוי שכינה יותר מאשר תענית בכיפור. זה היה פעם אחת בהיסטוריה. הגילוי הזה היה פעם אחת בהיסטוריה. מתי? בהקמת בית ראשון. לכן התירו מה שהתירו. ואיפה ראינו דבר דומה לזה? ראינו אצל יונה הנביא. יונה הנביא, כשהיה במאה דגה, כאן שהוא דיבר איתו. היה לו גילוי שכינה, גילוי נבואה, קיבל נבואה. ויש לנו כלל גדול. אין הנבואה שורה בתוך צער. אין, לא שרח שנבואה תשרה עליו. איך יונה קיבל נבואה שהיה במאה דגה? כן? אתה בתוך דג אתה שמח? נבואה? אין אדם לקבל נבואה אלה בתוך שמחה. נכון, אז אני שואל איך יונה הנביא קיבל נבואה במאה דקה. הוא היה בצער או בשמחה? איך הוא קיבל אז? איך קיבל נבואה של מאה דקה? איך הוא קיבל? הוא היה בדג. אז איך הוא קיבל נבואה? הוא לא היה בצער אתה אומר? היה בצער, אז איך הוא קיבל נבואה? לא היה בצער. לא בצער? שם מרחם? זרקו אותו מדגה לדג, אבל אדם מדגה לדג אתה בסדר? אדם בתוך אוקיינוס, בתוך לוויתן 15 מטר אורך הוא בצער? אני יודע, לא, שם היה צפוף לו. פה עכשיו פחות זה, בדגה היה השרצות שם, היה פחות. אני שואל שאלה, אדם בתוך דג במעמקי הים הוא בצער או לא בצער? לא, לא, לא. לא? מה? איך יכול להיות? איך יכול להיות? איך יכול להיות? אני שואל איך יכול להיות שאדם שמח?
אני שואל, איך יכול להיות שאדם שמח במעל דג? זה לא מצב טבעי, איך הוא יכול? לא שמח, יפה. אבל שמח? אבל שואל שמח? יפה. הנבואה לא שורה בלי שמחה. איך? אבל איך הוא היה שמח? מה אתה אומר? הוא היה שמח. בטח. בשכל אתה יכול להסביר לי איך הוא היה שמח? לא, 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 אני שואל, כתוב שכשהוא... אם שעם ישראל לא יהיה, הגזירה לא תהיה על עם ישראל. בסדר. רגע, תשמעו, כתוב בחז"ל, כתוב בחז"ל, שלמרות שהוא נזרק מכאן לשם, אז הייתה לו נבואה, כך כתוב במדרש. בשאלה איך? קיבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, כך כתוב במדרש, שהיה לו נבואה. קיבל נבואה. וידבר, דיבר לדג, זרק אותו מהדג לדגה, מהדגה לדג. כן, אבל כתוב בחז"ל שאין לו נבואה. כתוב בחז"ל שלא נקרא לנו נבואה בכלל. פלא. רגע, שנייה. תשמעו טוב. יונה, מאיפה קיבל את הנבואה שלו? בית המקדש, מאיפה? משמחה בית השואבה. אתם יודעים מה זה שמחה בית השואבה? מה זה שמה? כתוב מי שלא ראה שמחה בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. למה? מה מיוחד שמה? שמה, תקשיב טוב, רבי שלמה. שמחה בית השואבה זו הייתה שמחה שהאדם היה מכניס שמחה לעצמות שלו. הגוף שלו היה נעשה חפצה של שמחה, שכל צער שבעולם שיבוא לו הוא נשאר שמח. כל צער בעולם שיבוא לו הוא נשאר שמח. תשמעו איזה שמחה. אבל תשמע מה המעלה של זה. השמחה הייתה, איזה סוג שמחה זו הייתה, מה זה שואבים, כלומר זה כמו אדם מכניס לבור, ממלא את החוליה שלו, ממלא את הגוף שלו, את העצמות שלו, ממלא שמחה. השמחה שהוא ממלא אותה עכשיו, את הגוף שלו, שהוא ממלא שמחה, במה הוא ממלא אותה שמחה? במה? בגוף, חפצה של שמחה, חפצה של שמחה, שגם ביותו, בצער הגדול ביותר שיש, הוא נשאר שמח. אז כלומר, אנחנו רואים כאן שבבית המקדש הייתה הנהגה אחרת. הייתה הנהגה אחרת, מה שאנחנו לא מכירים אותה. הרי אדם שהיום שמח, הלך לאיזו חתונה, איזה אירוע, תראו אותו כבר בבוקר עצבני. יש כאלה גם באותו לילה עוד, יש כאלה גם באותו לילה. כן? הגרוע זה בבוקר. מה, אבל רק אתמול שמחת, איך רקדת, איך שמחת, כבר נהיה עצבני. איפה השמחה של אתמול? איפה השמחה שהייתה אתמול? אתמול היה שמח, נראה, איך אומר, אין בעיות בעולם, הכל חלק. פתאום קם בבוקר, באיזה כעס, כועס על זה, כועס על ההוא. רגע, אבל רק אתמול בלילה שמחת לכלל שום דבר. איך... התשובה, השמחה שלנו מזויפת מתוכה. מזויפת מתוכה. למה מזויפת? למה? כי זה שמחה לא של מצווה. זה לא שמחה אמיתית של מצווה. כל שמחה שיש לנו מעורב בה קצת עולם הזה, קצת לא נשמע וכו' וכו', אז השמחה היא לא אמיתית. אני אמרתי לכם פעם, מי שזוכר, הרב פיינשטיין עליו השלום הסביר, למה תקנו רבותינו שעל פירות לא מברכים על ראייה? במקום מברכים על ראייה, אבל על החרב, על מה מברכים? על אכילה. נכון, שמי שלא יקנה את הפרי, לא יכול לקנות, אז חזר לתקנה הראשונה שמברכים על ראייה. אבל למה הורידו את זה לרמה של אכילה? למה, למה, למה? למה רבותינו הורידו את זה לרמה של אכילה? עיקר הדדין על מה מברכים? על ראייה, ככה הרב פיינשטיין שואל. משיב הרב פיינשטיין, ערבה שמחה. ערבה שמחה. מאז שנערה בית המקדש, השמחה ירדה הרבה. כלומר, כשהיה בית המקדש, היית רואה פרי, היית שמח. מספיק. עין ראתה, לב שמח. זה גמרנו. לראות בעיניים, לא יותר מזה. נערה בית המקדש, השמחה הלכה, ירדה. כלומר, השמחה היא רק חיצונית. אם אדם שמח, זה חיצוני, זה לא שמחה אמיתית, זה שמחה מזויפת, שמחה חיצונית. לכן אמרו רבותינו, עכשיו אתה רוצה ליהנות מהפרי, אתה רוצה לשמוח, צריך לאכול אותו, להרגיש אותו בפה. להרגיש אותו בפה. גם אדם קונה בגד, קונה כלים חדשים מברך. מה זה כלים? בגד חדש. וכי מישהו קונה חולצה מברך שחיינו? אה? מה תלוי? קונה! לא לובש, קונה! קונה, אני שואל! אתה הולך בחנות, קונה חולצה, שם בסקית, ברוך אתה השם שחיינו? קונה! לא! אתה עושה את זה? מישהו עשה את זה? ראית מישהו קונה? לא משנה עכשיו המחיר, כשאני שואל, אדם קונה החולצה, ראית בחנות ואיך שהיה לו, ראית יהודי כזה? לא. תשובה, לא ראית. למה לא ראית? כי תקנו רבותינו על הלבישה עצמה, למה? צריך להרגיש את זה על הגוף. בשביל להיות שמח, צריך את החליפה לבוש אותה על הגוף, אני עכשיו מרגיש שמח.
לובש חליפה. עכשיו אני שמע. אבל כשזה בחנות קנה אותו בסקית, אפילו עם כסף, לא חובות, לא כלום, שיש לו כסף בכיס, אין לו בעיה, אין לו הוצאות ולא הלוואה וכו' וכו', הוא עדיין לא שמע. הוא צריך ללבוש ולהיות שמע. דין הדגמרא זה לא ככה. דין הדגמרא זה לקנות. הלכת לחנות, קנית מקרר, יש ברכה. היום ביטלו את כל הברכות האלה, למה? צריך להרגיש את זה. למה להרגיש? מה נשתלם מדין הגמרא? למה הורידו אותנו לדרגה כזאת נמוכה? התשובה, הרבה שמחה, שמחה כבר לא מה שהייתה פעם. ולכן כל שמחה היא לא שמחה אמיתית, שמחה מזויפת, ולכן הברכה ירדה עד שתרגיש את זה על הגוף שלך, עד שתרגיש את זה בפה שלך. יוצא שההנהגה בבית המקדש הייתה הנהגה של גילוי שכינה. הנהגה מיוחדת. לפי זה, גם אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, לאברהם, אתה תלך לך מארצך, תלך. אי אבל העולם יגידו. אז קודם כל כתוב במדרש, שאת הבעיה אני אפתור לך, כי את תרח אני אקח לפני שתלך. את תרח אני אקח לפני שתלך. להרוג את אבא שלו, ירוג את אבא שלו לפני שהוא ילך. כך כתוב במדרש, שהוא הרג אותו קודם. אז אל תדאג. יש כתוב שהוא הרג אותו קודם. הרג אותו. הקדוש ברוך הוא לקח את תרח מהעולם. לפני שהוא הלך. לפני ההליכה שלו. אז לא הייתה שאלה. אבל אומר, אבל גם... כן, לא, אז זה בצורה, בסדר, אבל אתה אברהם אומר, למה אני חושש מללכת, למה שמה יגידו העולם? אז קודם כל אני אותך פותר, זה דבר אחד. דבר שני, גם בעל אותי, כי הוא ילך לפני שאתה הולך. כך כתוב במדרש, הוא לקח אותו קודם. כך כותב במדרש, שאני אקח אותו לפני. כך כתוב במדרש, זה פלא פלאות, קח אותו לפני. אז אם כן, אז השאלה לא תהיה שאלה. אבל גם לשיטתך, אומר לו, אני פותר אותך. עכשיו, שואלים לך, למה הוא פותר אותו? אז התשובה היא פשוטה. למה? כי אברהם גילה את הלכותו, התברך בעולם, שזה הכיבוד הורים שהוא עשה לאבא שלו. זה הכיבוד הורים שהוא עשה לאבא שלו. זה כמו אדם, למשל, שהולך לישיבה ללמוד. הולך לישיבה ללמוד. אבא שלו בצער, למה הולך לישיבה ללמוד? אז הוא צריך לשמוע לאבא שלו, או לא? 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 הולך ללמוד תורה, לא צריך לשמוע לאבא שלו, לא? הולך ללמוד תורה. וזה הכבוד של אבא שלו. וזה הכבוד של אבא שלו. לכן אמר לו, לך אני פותר. כי אתה הולך לגלות אלוקותי בכל העולם כולו, לך אתה הולך את כל הניסיונות שאתה הולך לעבור, וכל מה שאתה הולך לגלות בעולם, לגלות את שמי יתברך בעולם, לכן לך אני פותר, כי זה הכיבוד הורים שאתה עושה עכשיו. זה הכיבוד הורים. לכן אותך אני פותר. יש אדם שהולך, אולי לא עשה כיבוד הורים, אולי רק יזיק במקום השני, אז אולי תשב, תכבד את אבא שלך יותר טוב. אבל אתה אברהם, אני יודע מה אתה הולך לעשות, לגלות אלוקותי בעולם, לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל העולם, לכן אותך אני, לי אין בעיה. אותך באמת אני פותר. וזה למעשה ההבדל הגדול בין אברהם לנוח. כתוב שאברהם פגש את מלכי צדק, מלך שלם, שאל אותו, תגיד לי, כשיצאתם מהטבעה, בזכות מה יצאתם? מי זה היה מלכי צדק? שם, בנו של נוח. אמר לו, בזכות מה יצאתם מהטבעה? שנוח נפטר, אברהם בן כמה היה? נוח, 58. 58. כשנוח נפטר, אברהם היה בן 58. שאל אברהם אבינו את מלכי צדק מלך שלם, שהוא שם בנו של נוח. כשיצאתם מהטבע, בזכות מה יצאתם? כי לא אומר כך. יש נס להיכנס לטבע, ויש גם נס לצאת מהטבע. יש אדם שנכנס, אבל אולי לא יצא. אז אני שואל, בזכות מה יצאתם? מה הזכות שיעמיד אתכם לצאת? מה ישיב לו? ישיב לו. אתה מה עשיתי? עשינו את זה כאן. עשינו צדקות. מי עשיתם צדקות? אבל עם החיות והעופות. כל חסד. חסד זה האמת וחופה עבוד. עשיתי צדקות יום ולילה, מלא ישנו כל הלילה, רצנו מהעוף הזה לעוף הזה, מזה לעוף. אתם חושבים להחזיק גן חיות תנכי כזה, שתי העובדים, כל הגן חיות תראו במלחה שם, כמה מחזיקים אותו, כמה עובדים. פה מאות ואלפים של חיות, הכינו אותם בדבר אחד. כלומר, אמר לו בזה, אז למה נוח באמת לא מוזכר כאדם גדול? אמר אברהם, אם אתם החזקתם חיות, בזכות החסד ככה ניצלתם, אני הולך להחזיק בני אדם. ככה אמר אברהם אבינו. אני הולך בני אדם להחזיר בתשובה. אתם החזקתם עופות, חיות, טמאים, טהורים, ותראה מה קיבלתם שניצלתם מהמבול. אומר אברהם, אני הולך לגלות על הכותו התברך עכשיו, את העולם להעמיד עכשיו. ומי כמה השכר שלי? ככה עשה אברהם קל וחומר, ממלכי צדק מלך שלם. אם אתם זה קיבלתם לנצל מהמבול על מה? להחזיק חיות ועופות, שמה יש בהם? מה נפקמינה בחיות ועופות? כל כך אין כל כך נפקמינה. אם אני אחזיר את בניו של הקדוש ברוך הוא לקדוש ברוך הוא, מה השכר שאני אקבל? זה הקל וחומר, שמי עשה? אברהם אבינו, ולכן אברהם לקח עם כל העוצמה שלו, והתחיל לחזק את כל האנשים, כל מי שהיה פוגש, מגלה לקוטו יתברך. ולכן נועה, כתוב שמה שלא נשאר ממנו שום זכר.
מעצמו, מהמידות שהוא השאיר לנו. למה? כתוב שמה שנולד נועה, כתוב למה קרה שמוע? זה נחמנו, מעצבון ידינו. אומר השם, מה זה נחמנו? יש לו יצירה חדשה. מה היצירה שלו? מחרשה. הוא המציא, הוא הממציא הראשון בעולם של המחרשה. כל זה דרדה, זה משהו אחר, זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא, אבל הוא הראשון שהמציא את המחרשה. עד זה נועה היה יסבור. זה עוד דבר, אבל מה הוא המציא? מה הוא המציא? לא, לא, מחרשה, עובד אדם במחרשה כפשטו, ראשי הוא מחרשה. מחרשה. ראשי הוא מחרשה. הוא יצר את המחרשה הראשונה בעולם. זה מה שמזכירים. כלומר, זה אתה מזכיר, זה השאלה שלו. יצר מחרשה? אה, בשלמה, תראה מה משפר את... להבדיל, להבדיל, אלף עבד מנוח, שהי צדיק, יש אדם בקיבוץ יומת, אומרים לו, היה עובד אדמה, היה עושה זה, היה עושה זה, כמה נעתה קרמים, כמה זיתים, כמה ענבים, הלך בסוף אחרי הענבים גם כן, אתה מבין? הלכו אחרי אבל ויבלו, אתה מבין? זה הספט שמספידים שם בקיבוץ, אני היה עובד אדמה, עובד זה, שטויות והבלים. אבל נוח מה אומרים לו? קרא שמו נוח, מה שקרא שמו, ברוך השם נחם אותנו נועה, הביא לנו ישועה לעולם, מה ישועה שהביא לנו? הביא לנו את המחרשה. זה פלא, זה פלא. מה, שאומר רבי שלמה, זה השם שמשבחים אותו עליו. התשובה, יש בטבע, אם נשים לב, מרומזים שמה כל המידות של הטבע. לשון, לשון, במילה לשון, מרומזים כל המידות של הטבע. למד, זה 30 אמה, קומתה, שין זה 300 אמה אורכה, ונון זה 50 אמה. איפה וו? מה עם הוו? מה? כן, אבל למה זה חסר? תקדם לשון מלא. אבל נוח יצא. אבל טבע זה מלשון לשון. טבע זה מלשון לשון. טבע, טבע, אתה אומר מילה. טבע זה מילה. אז אדרבה, שם אלה של הטבע ניצלו. למה שחסר הוו? אז למה חסר וו? זכות מלא, הפוך. אז כל זה חסר צריכת וו מלא. כן, אבל הוא ניצל, נכון? אז הלשון צריכה להיות מלאה אצלו. הרי מי שהיה בטבע זה היה מלא. אז היה צריך להיות וו מלאה, כי אלה שבטבע עם המידות האלה הם ניצלו. אלה ניצלו, אתה מדבר על אלה שניצלו. המידות האלה זה אלה שניצלו. למה שם וו חסר? יש מדרש שכותב, מעניין מאוד, שגם נוח היה צריך להיקלות מהמבול. לא היה צריך להישאר. אלא ונוח מצא חן בעיני השם, היה לו מציאות חן אצל הקדוש ברוך הוא. זה פלא פלאות. כלומר, אם לפי מעשיו, גם הוא לא צריך להיכנס. אבל נועה מצא חן. אז כלומר הוא בעצמו גם כן, היה שאלה איפה הוא היה צריך להיות. אבל מה? כתוב ונועה? מצא חן. היית צריך להבין סתם, זה לא נושא עכשיו, הוא פרשת שבא, אני צריך לדבר על זה, מה זה מציאות חן שלו? מה הוא מצא חן? מה הוא עשה שהוא מצא חן? כלומר, מצד המעשים אולי לא, אבל איזה מציאות חן? כמו אתה אומר, שמה, יש מציאות חן, אני לא יכול להזיק לו, הוא מצא חן בעיניי. הוא לא מגיע לעשות לו משהו, אבל לא יודע, לא יכול להזיק לו. אז כלומר, באמת לא בגלל המעשים שלו, אלא יש לזה מושג של מציאות חן, שימו לב טוב. אני אסביר. לשון, יש לאדם, קדוש ברוך הוא בעל אדם לשון. לשון זה כלי אדיר, אדיר ונורא. אתה יכול לטעול להחריב עולמות, לפנות עולמות, כמו שאמרו חז"ל ראשי בשבת ל"ג על עמוד ב' כותב, שאדם שמדבר לשון הרע חייב מיתה בידי שמיים, זה פחד פחדים, הדיבור זה כלי משחית שאין כמוהו. אתה יכול לבנות את העולמות, אתה יכול להחריב איתו עולמות, להחריב איתו עולמות. שימו לב טוב, שימו לב טוב. הלשון, יש לו שתי משמעויות. יש לה מתי לדבר, מתי לא לדבר. שימו לב טוב. הלשון הוא כלי אטום מסוכן ביותר. זה כמו שיש לאדם נשק אטום, זה כלי הרתעה טוב, פחדים ממנו כל העולם, שאדם לא ישתגע ויפעיל אותו, ומצד שני אוי לו לבן אדם שילחץ על כפתור ויפעיל אותו בפועל. חלילה, זה אוי ואבוי, איזה תוצאות הרות אסון יהיה לדבר כזה. אז הלשון אותו משמעות יש לה. יש לה שתי משמעויות, אחד מתי לדבר ואחד מתי לא לדבר. יש דברים שהכוח של לשון זה כעת לא לדבר, יש אדם עכשיו דברים איתו לשון הרע, עכשיו הוא לא ידבר, הוא לא יענה, וימחה גם כן, הוא לא יקבל בכלל, אם לא ישמעו לו אז סותם את האוזניים, לא שומע בכלל, ויש לשון שהמצווה שלה זה לדבר, לדבר, לגלות אלוקותו יתברך בעולם, להגיד דברי תורה לאחרים, אז הלשון יש לה שתי משמעות, לדבר ולא לדבר. נוח בלשון שלו קיים חלק אחד, מה לא לדבר, אבל לדבר הוא לא דיבר, לכן הוו חסרה. לכן הוו חסרה במידות הטבע. נוח בלשון שלו, הוא ידע לא לדבר. כלומר, שאמרו לו, מבול צריך, אמר להם, מבול צריך להגיע, אמרו לו, מבול יבוא על הראש שלך.
ככה אמרו לנוח, על אני אבוא מבול, עליך יבוא מבול. מה צריך נוח לעשות? לוקח איתם, להזמיר להם, מה אכפת לי? המשיך עם הפטיש שלו, עם המסמרים שלו, המשיך הכל רגיל כאילו להקלום. נוח צריך להפעיל את הלשון, כמו אברהם אבינו, כשהוא לא מאמינים בבורא, הוא מוכיח אותם, קורא להם, אדוני, יש פה שמש, פה ירח, כוכבים, מה זה המערכות האלה? זה לא חייל את הלקוטו התברך. נוח גם איך לעשות את זה, אבל נוח בחר לשתוק. אחד הלשון שם חסרה. לשון חסרה, לא משנה עכשיו מה עשר. וו, עוד וו. הסברנו במידות הטבע, זה מידות של לשון. למד זה 30 קומתה, שין 300 דמה ארוכה, ונו זה 50 רוחבה. אבל עבר חסרה. עבר נשתוק. איפה? הוא היה שמור ארבע רוחות מעלה ומטה, זה השיש. בסדר, כן, אבל בכל זאת, המידות... כן, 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 אתה צודק, אבל מצד המידות הראשי תיבות חסר לנו פה וו. נכון, נכון, נכון. נכון, נכון, וב, וב, נכון. בסדר, אבל אני, אבל עוד פעם אני חוזר. אבל הטבע שהוא יש לו את הלשון. נכון, נכון. נכון, אבל אני חוזר לאותו שאלה, שמי שבטבע ניצל, אז היה צריך עוד שמה עוד וב נמצאת. לרמז שהם חיו. שמה צריך להיות עוד, וזה אני חוזר את אותה שאלה שעד לפני חמש דקות. אדרבה ואדרבה, עוד וב צריכה להיות. אז לדרכנו זה נפלא. למה? כי כל המידות, כלומר, נוח היה לו הכל בסדר, הוא ידע מה לא לומר. אבל מה לומר, זה הוא לא אמר. ולכן זה הבדל בינו לאברהם. לכן אברהם נזכר לעולמים. לנוח לא נזכר לנו שום דבר מהמידות שלו, מהחסדים שלו, כלום, הוא עשה הרבה זקות, אבל זה נשאר שם, זה נשאר עם החיות בטבע. אבל לבני אדם לא היה שום תועלת. שום תועלת לא היה לבני אדם, הוא לא היה לבני אדם בכלל. לכן באמת נוח, נשאר במילה של לשון, כלומר חסר לו אותו הדבר. למה? היה לו את הלשון מה? לא לומר, באמת לא דיבר לשון הרע, עם עצמו היה 100%, אבל מה לומר? בא לדבר עם אחרים, זה הוא לא עשה. אברהם היה לו את הכל, גם מה לא לומר וגם מה לומר. כלומר, כשהיו מדברים איתו עם אברהם אבינו דברים חלילה נגד הבורא יתברך, דברי כפירה, הוא היה מחזיר את כולם בתשובה ולא מניח אותם מהדיבור שלהם. וזה למעשה, דיברנו על זה בעבר, מי שזוכר, מסתדרים לבד. אמר להם, אתם מסתדרים לבד? בבקשה, בכבוד. הנה אני מביא מבול מים על הארץ. מבול אותיות מוות בחיים ביד השור. נראה איך תסתדרו. עם המבול שלי. אבל הוא, לא, אח, היה שמור. והלשון שלו, אין בסדר. איך הלשון שלו בסדר? כן? הנוח מתחיל בנון. נון זה 50 רוחבה. כן. שם זה 300 רוחבה. בין מי היה? למר. קומתה. כן, שמור על השם. יפה מאוד, כן, יפה מאוד. חזק אומר, יפה מאוד. ברבי יוחנן במדרש כותב, שקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך וממולדתך, אומר רבי יוחנן, הוא לא גילה לו לאיפה הוא הולך. אמר לו, תשמע, תצא מהארץ שלך. אבל לאיפה הולכים? הוא לא אמר לו. אומר רבי יוחנן במדרש, ולמה הוא לא אמר לו? כדי ליתן לו שכר, הכל פסיעה ופסיעה. כל מטר שהוא הולך, יקבל שכר. חורה, השאלה עולה מאליה. מה זה כדי לתת לו שכר כל פסיעה או פסיעה? ואם אתה תגיד לי שהולך לארץ ישראל, אני לא אקבל שכר כל פסיעה או פסיעה? מה זה קשור? ואם תגיד לי שאני הולך לארץ ישראל, לא אקבל שכר כל פסיעה או פסיעה? גם אני אקבל, למה לא? למה לא? אם אתה אומר לי עכשיו, לך תכבד את האבא, את האמא, אז אני עכשיו יודע שהולך לכבד אותם עכשיו, כן? אז מה, בגלל שאני יודע איפה אני הולך, אין שכר פסיעות? מי שיודע לכאן הוא הולך אין שכר פסיעות, זה פלא פלאות, ולא רק זה. אותו רבי יוחנן, הוא בעצמו במסכת סוטה אומר, למדו קיבול שכר פסיעות מאלמנה. הוא רבי יוחנן בכבודו בעצמו. מה אומר רבי יוחנן? שהייתה לו אלמנה בשכונה שלו, והייתה בא לי, לא בשכונה שלו, בחוץ לשכונה שלו, והייתה בא להתפלץ רבי יוחנן בבית כנסת שלו. שאל אותה, ביתי, אין לך בית כנסת בעיר שלך, בשכונה שלך? למה את באה אצלי? אמרו, לא, רבנו שכר פסיעות, אין? פלא פלאות. ורבי יוחנן שתק. כלומר, רבי יוחנן קיבל את מה שאותו אישה טענה, שיש שכר פסיעות לאדם שרץ לדבר מצווה. אז לכאורה, לכאורה, למה רבי יוחנן אומר במדרש, ליתן לו שכר כל פסיעה או פסיעה? השאלה היא פשוטה, גם כאשר אתה לא יודע לאיכן אתה הולך, יש לך גם שכר פסיעה על כל פסיעה או פסיעה. כך הייתי שואלים. במדרש יש ספר מתנות כהונה. יש ביור המדרש רבה, מתנות כהונה. שם הוא כותב דבר פשוט מאוד. שומע רבי אפרים, דבר פשוט מאוד. הוא אומר, אם היה אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, לאיפה הוא הולך? הוא היה הולך בדרך רגילה או בדרך קיצור? קיצור. קיצור, בטח, רוצה להגיע מהר לעשות רצון הבורא.
מהר, כמה שיותר מהר. אחד שאומר לך, בוא תעזור לי, צריך עזרה. אתה רץ מהר בדרך הכי קצרה כדי לתת לו עזרה. גם פה אותו דבר. כשקדוש ברוך הוא, אם היה אומר לקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה הולך לארץ ישראל. אז מה עושה? דרך הרים, דרך גבעות, כדי לקצר, כדי לא להאריך את הדרך לארץ ישראל. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? תשמע, קודם כל תצא מארץ. אדם שיוצא מארץ, מאיפה יוצא? דרך המלך, דרך הכביש, יוצא מהכביש הראשי של העיר, נכון? נמצא שאברהם אבינו בזה שלא ידע לאיפה הוא הולך, מקבל יותר שכר פסיעות. לכן זה אמר לי, תן לו שכר כל פסיעה, פסיעה. כלומר, אם אברהם אבינו היה יודע לאיפה הוא הולך, היה לו פחות פסיעות. למה? עושה דרך הרים, דרך גאיות, דרך נאות, עובר הכל, כדי לגמר לארץ ישראל. אבל עכשיו, שמה, שאברהם לא יודע לאיפה הוא הולך, אז איפה הוא הולך? דרך המלך. אז אמרו, תשמע, תצא מהעיר. איפה הוא יוצא? מהקיצור לא. יוצא מהדרך הראשית של העיר, דרך הכניסה של העיר. לכן ממנה עכשיו הוא מקבל זכר, הכל פסיעה ופסיעה. רגע, שנייה. מצרים זה שם תעבוד. אני חושב שקודם כל יוצא מהארץ. ככה הסברנו שאלה מה יוצא מהארץ. עוד לא בא יפה. המהר"ל בנתיב העבודה כותב דבר מעניין מאוד. מאוד מעניין. למרות שבגמרא כתוב שאם אדם הולך לבית הכנסת, יש לו שכר פסיעות, כמו שראינו אצל רבי יוחנן, שככה אמר לו אותה אישה אלמנה, אמר לה, בביתי שהולך לבית הכנסת, רחוק יותר יש לה שכר פסיעות, ככה אמר רבי יוחנן, הסכים עם אותה אישה. הוא אומר דבר מבין מאוד המהר"ל, דבר מעניין מאוד. אומר המהר"ל, אומר אני, ששחק בבית הכנסת. אבל אם זה למשל סוכה, אדם יש לו סוכה קרובה, וסוכה רחוקה. האם ילך לסוכה הרחוקה או לסוכה הקרובה? למשל, אדם יש לו סוכה בחצר ויש לו סוכה במרפסת. אחד אומר, אני אעשה שכר פסיעות. אני אלך לאכול בסוכה בחצר. למה? שכר פסיעות, מצווה, מצוות סוכה. או רגע, רגע, אבל לך הורה, גם בית הכנסת, לך לקרוב, יותר מהר. לא, אבל בגמרא כתוב לך לבית הכנסת רחוק. אני הייתי אחד בית הכנסת יותר מהר. בגמרא כתוב לא כך. ילך לרחוק. זה לא להלכה. להלכה ודאי. ודאי להלכה, ודאי, רגע, שנייה, ודאי. ילך לרחוק. ילך לרחוק. למה שכר פסיעות? אני לא אלך. שכר, גמרא. לא גמרא, שכר פסיעות. שכר פסיעות. ככה גמרא. זה גמרא מי שרוצה בסוטה. מי שזה בית כסף פה, אנחנו נוסע היום? שכר פסיעות. זה לא שאלה לבין 80-90. לא קשור 80-90. קשור עכשיו מה צריך. שכר פסיעות. אתה מקבל שכרה לפסיעות? ככה גמרא בסוטה, זה גמרא מפורש בסוטה, אין עליה חולק, פשוט, שכר פסיעות. בא המהר"ל ואומר, קודם שכר פסיעות, במה נאמר? במה? בבית הכנסת. מאמר מוסגר, גם בית מדרש. אבל מצוות סוכה, דוגמה, המהר"ל מביא דוגמה של סוכה. אבל אם זה מצוות סוכה, כשאתה רוצה כעת במצוות סוכה למשל, ללכת לסוכה רחוקה, אומר המהר"ל, אל תלך לסוכה הרחוקה, תלך לסוכה הקרובה. או למה? לא בגלל זה, אומר המהר"ל, תשמע טוב, תשמע טוב, אומר המהר"ל, כשאדם הולך לבית הכנסת או בית המדרש, ההליכה עצמה היא מצווה. היא לא הכשר מצווה, היא עצמה מצווה. כלומר, יש דבר שהוא הכשר מצווה, כלומר, אתה עושה פעולות כדי להגיע למצווה, אתה הולך לקנות ארבעת המינים, אז זה לא מצווה, זה הכשר מצווה, כי על ידי שקונת ארבעת המינים, אתה מכשיר את עצמך לקיים מצווה. אומר המהר"ל, אבל כשאתה הולך לבית הכנסת או בית המדרש, הרי השם ילכו. מה הכוונה? עצם ההליכה לבית הכנסת היא מצווה. היא לא הכשר מצווה, היא מצווה. ממילא, אם עצם ההליכה לבית הכנסת היא מצווה, ממילא יש שכר פסיעות. למה? כי ההליכה מה היא נחשבת? היא עצמה מצווה. אבל כשאתה שואל אותי עכשיו אם ללכת לסוכה קרובה או רחוקה, שהרי מה? הסוכה היא למעשה ההליכה, הסוכה היא מצווה. וההלכה, וההליכה היא רק הכשר מצווה, היא לא מצווה עצמה. זאת אומרת, המהר"ל, לך לאיפה? לסוכה הקרובה, למה לרחוקה? אין עניין ללכת לסוכה רחוקה, מעניין מאוד כך כותב המהר"ל. נכון. אף על פי כן ההליכה היא אותו מצווה. כך כותב המהר"ל, ההליכה היא אותה מצווה. האמת שיש סתירה לזה ממדרש מפורש. מפורש. בקורבן פסח כתוב, והלכו ויעשו בני ישראל את הפסח. תנא באבות. כתוב שאדם שהלך ולא עשה, שכר הליכה בידו. למה? שכר פסיעות. שם מאיפה למדו את זה? והלכו ויעשו בני ישראל את הפסח. מה זה והלכו ויעשו? הם לקחו בעשירי בניסן, מה לקחו את הקורבן? הם עשו אותו? עוד לא. עוד לא. מה כתוב? הלכו ויעשו. אז הנה, אתה רואה שיש שכר? אז אתה רואה שיש שכר פסיעות, והלכו, על ההליכה. עכשיו, מה זה היה שם הקורבן? פסח. אז הנה, אתה רואה שיש גם שכר פסיעות גם על שם מצוות.
על שאר מצוות. לא רק על בית הכנסת. לא רק על בית... זה קצת תימה. צריך להבין את המערל הזה. אינני יודע. קושיה. לכאורה, יש מפורש תנא באבות שאומר, שלמדו מה והלכו ויעשו, שעל הליכה מקבלים שכר. אותו דבר. לפי מה שהמערל מסביר, הדבר נפלא מאוד. אם נלך בכיוון של המערל, ביסוד של המערל, הדבר נפלא מאוד. למה? לפי המערל... בבית המקדש. לא, אבל אתה לא הולך לשם, אתה הולך לשוק לקנות. אתה הולך לשוק. לא, כי אתה הולך לשוק לקנות. לא, הלכו לקנות, לא הולכו לבית המקדש, הלכו לקנות הכבש. זהו, לא הולכו להביא אותו, לא לקנות אותו. כמה שהלכו לקנות, מעכשיו שיעשו. לא הולכו לבית המקדש, הלכו לקנות אותו. מעכשיו עליהם שעשו אותו כבר, הם לא הולכו לשם, הלכו הפוך, לשוק הבהמות הלכו. ונחשב שעשו, אז הנה תורה הלכה למצווה, גם עכשיו מזה נחשב כמזה, כך מפורש בפסוק לכאורה. שאלה, שאלה, מי שיש לו תשובה, אין לי תשובה, אין לי תשובה, זה נגד המערל. זה לכאורה מפורש, נגד המערל. אין לי יודע תשובה על השאלה הזאת, אין לי יודע, אבל השאלה, היערה יערה. לפי דברי המערל, השאלה ששאלנו, מיושבת נפלא. למה? מה שאלנו? למה הקדוש ברוך הוא גילה לאברהם, לאיפה הוא הולך? איך לך מארצך, צא מארץ שלך. יגידו לאיפה אתה הולך ויגמור את הסיפור. אמרנו למה? כדי לקבל, המדרש אומר, אמר רבי יוחנן, למה? כדי לתנו שכר כל פסיעה ופסיעה. אז שאלנו, ואם לא יגיד לו, לא יהיה לו שכר פסיעות. אבל יוצא קצר. אז זה תירוץ אחת של המתנות כהונה, פרש על המדרש רבה, נכון, לפי זה תירוץ אחת. לפי המערה זה נפלא מאוד. אם הוא ידע שהוא הולך לארץ ישראל, לא יהיה לו שכר פסיעות. למה? כי לפי המערה, רק בית הכנסת ובית מדרש, זה יש לך פסיעות. שאר הדברים יש לך פסיעות. אז אם אתה הולך לארץ ישראל, נמצא, שאברהם יודע שהוא הולך לאיפה? לארץ ישראל. הולך לארץ ישראל, אין לו לך פסיעות. הוא לא יקבל לך פסיעות. מה כן הוא יקבל? כלום, רק המצווה בישיבת ארץ ישראל. אבל לך פסיעות לא יהיה לו. מה אמר הקדוש ברוך הוא? לך לך מארצך. אני מצווה אותך להתרחק מהארץ, שאתה נמצא בה עכשיו. אם כן נמצא, שכל פסיעה או פסיעה שהוא מתרחק מהארץ, הוא מקיים מצווה. לא, לך לך מארצך, תצא מארץ שאתה גר שם. אז ברגע שהוא אמר לו תתרחק מארץ שאתה שם, אז ניתן לו שכר לכל פסיעה פסיעה. רבי יוחנן נפלא, שיטתו נפלא, למה? כי רק כמו שאמר בגמרא בסוטה, שרק לבית הכנסת ובית מדרש יש שכר פסיעות, כמו שאומר המערל. אבל לדברים אחרים, זה הכשר מצווה. על הכשר מצווה אין שכר פסיעות. לכן אמר לקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך. כלומר, תתרחק מארץ שלך, ואז תקבל שכר על כל פסיעה או פסיעה. אבל אם יגיד לו, תלך לארץ ישראל, אז ימצא אברהם הראש שלו, עכשיו איפה הוא צריך להגיע? לארץ ישראל, זה היעד שלי. אז זה לא יהיה לו שכר פסיעות. שימו לב טוב, נפלא מאוד. לפי המערה זה נפלא מאוד. בזה לא יהיה שכר פסיעות, ורק כשהוא אומר לו, מארצך, תתרחק מארץ שלך, אז למעשה יש לו שכר פסיעות.